גיא, תודה רבה לך. הילה, אנחנו חוזרים אלייך, זה הזמן שלנו לראות איפה את בילית השבוע. שימו לב. היי רונית. שלום הילה, מה שלומך? בסדר גמור. יופי, ברוכה הבאה למרכז המידע. תודה רבה. הגעתי היום למרכז מידע בעצם כדי לראות מה החידושים בעולם הפרזול. רונית, לפני שאת תראי לי את החידושים, חשוב לי שתסבירי לצופים בבית מה זה למעשה פרזול. פרזול הוא בעצם מושג כולל שמכיל בתוכו את מגוון המנגנונים שמאפשרים לרהיט שלנו להיפתח ולהיסגר. ללא פרזול, הרהיטים שלנו הם למעשה קופסאות עץ ותו לא. ללא מסילות, המגירות לא יוכלו לנוע. המסילות היום בעצם נפתחות שליפה מלאה, מאפשרות לנו נגישות מלאה למוצרים, מבט אחד אנחנו רואים את הכל, כמובן שכל החלוקות הפנימיות מאפשרות לנו סדר וארגון, וזה בעצם דוגמה למה זה פרזול. כשאני מתכננת ללקוח מטבח, אני קודם כל מבקשת ממנו להכין רשימה של מה המטבח שלו מאכלס היום, כמה סירים, כלים וכן הלאה. באותה מידה, מה הרצונות שלו, הצרכים שלו וההרגלים שלו בבישול. אחרי שאני מקבלת ממנו רשימה כזאת, אני בכלל יכולה להתחיל לבוא ולתכנן לו את המטבח, גם ברמה העיצובית וגם ברמה הפונקציונלית. ללא שום צורך להתכופף, בעצם בלחיצת רגל, יד, מרפק, מה שזה לא יהיה, אנחנו פותחים את המגירה, ותשימי לב שלמשל במגירה הזו, באמצעות מחיצה אחת פשוטה, אנחנו מפרידים בין המכלים למכסים, בקלות לזהות את הסט המתאים ולשמור תמיד על הסדר בתוך המגירה. המגירות היום הולכות ונהיות רחבות יותר, אנחנו מאחסנים הרבה מאוד מוצרים במגירות, והן בעצם כבדות מאוד. אנחנו הולכים ומתבגרים גם, אז קשה לנו יותר למשוך את המגירות האלה. המערכת החשמלית תומכת בפתיחת המגירה, ובעצם אנחנו פותחים אותה ללא מאמץ. שאלה קטנה וחשובה. מה עושים אם יש הפסקת חשמל? או ששומרי שבת? שאלה מצוינת. קודם כל, כמו שאמרנו, זו מערכת תמיכה חשמלית במגירה. כלומר, המגירה היא מגירה רגילה לכל דבר. אז בעצם כשיש הפסקת חשמל, אנחנו פשוט פותחים את המגירה מהידית, אוקיי? והיא נפתחת. בתכנון מטבח חשוב מאוד לשים לב גם לאיכות הפרזול, לטיב הפרזול ולתנועה המושלמת של המגירות והצירים. מאחסנים הרבה מאוד דברים בתוך מגירות, המגירות הופכות להיות כבדות מאוד, ולכן יש לדרוש מסילות שנושאות משקלים גבוהים יותר, כמו 50 קילו ואפילו 65 קילו. הפרזול היום בא בעיצובים שונים, המגירות קיימות בגוונים שונים לפי בחירת הלקוח. יש כמובן קולקציות קיימות, אבל מעבר לכך, אדריכלים יכולים לבקש עיצוב מיוחד, זה יכול להיות בחומרים שונים, זה יכול להיות זכוכית מודפסת, זה יכול להיות פורנירים למיניהם, אפילו פורצלן, אור, הרבה מאוד חומרים שאדריכלים עושים בהם שימוש, בעצם מכניסים את העיצוב שיש לנו בחוץ בחזיתות גם לתוך המגירה. פתרונות האחסון שקיימים במטבח למעשה מתאימים לכל חללי הבית. אנחנו למעשה רואים איך המגירות והפרזול נכנסים גם לארונות הבגדים. זה למעשה אותה מגירה שראינו במטבח, רק בגמר שחור עם זכוכית חלבית. נכון מאוד. אם אין לך מעצב או אדריכל, מאוד חשוב להגיע למרכז מידע כדי באמת לראות את כל החידושים הטכנולוגיים שיש. חשוב מאוד להגיע להדרכות שמתקיימות במרכזי המידע. בהדרכות האלה מלמדים על כל החידושים הטכנולוגיים שראינו עד עכשיו, בעצם בעיקר איך לנצל את שטחי אחסון המבוזבזים ואיך להתאים את הפתרונות לצרכים האישיים שלנו, כי אנחנו יודעים שהצרכים האישיים משתנים לאדם לאדם. במרכז המידע, הלקוחות הפרטיים והאדריכלים יכולים למעשה להיחשף למגוון פתרונות טכנולוגיים חדשניים שעוזרים בתכנון פנים הרהיט, וכמובן לא פחות חשוב מכך גם לעצב את העיצוב החיצוני של הרהיט. הרבה לפני שהולכים לנגר או לחברת המטבחים, לראות מה האפשרויות שקיימות בשוק.